אני תמיד אצא החוצה מהבית, דבר ראשון שאני אסתכל להסתכל לשמיים. היום התחזית, מגבוה גבוה. אני סוג של דיאלוג מזג אוויר, זאת אומרת, אני לא מגיע לעבודה ואני אומר, אני בא לעבוד ואני הולך לעבודה וכאלה. שלג צפוי לרדת כאן במהלך הלילה וצפוי להיערם, לפחות בשכונות הגבוהות של ירושלים, אולי גם פחות מזה. זה הלב של כל החיזוי, פחות או יותר. משתמשים כאן במודלים ממוחשבים, מגיעים אלינו מבית דגן, כולל כל הטמפרטורות, כולל כל הנתונים האפשריים, מלחץ רוח, טמפרטורה, תמונות לוויין, מכה עננים. יש לנו גם תמונות לוויין שלנו, ויש לנו גם עוד מודלים אחרים שאנחנו משתמשים בהם דרך האינטרנט. יש לא מעט מדוזות בים, אבל אנחנו לא תפסנו כל כך הרבה. כאן אנחנו מעבירים את התחזית גם לחדשות ברוסית, גם לרדיו 99, גם לכוכבית 22, גם לאינטרנט, גם למהדורות המוקדמות. בקיצור, יש כאן הרבה עבודה. צריך להיות משוגע כדי להיכנס למים כאלה, זה פשוט דרך חיים. הצטרפתי לאלפיניסטים בגובה של יותר מ-2,000 מטר, מינוס 4 מעלות פחות או יותר. אתה צריך לחיות את הטבע, אתה לא יכול להיות מאופסן בתוך מקומות סגורים ורק להסתכל על מחשבים ולראות את מזג האוויר. אצלנו רק קר, לא גשם, לא שלג כמובן, הטמפרטורה אומנם 13 מעלות, אבל רוח פה קרה וחודרת לעצמות. בעיקרון אנחנו כולם פה צוות מלא, כולם חזאים, גם המגישים והמגישות, כולנו חזאים. איזה חום היה היום? אילת, 35.6. מהרגע שאני קם בבוקר, אני מתעדכן במיוחד בימים ככה שהם בעייתיים, שהם גבוליים, חורף, גם עכשיו באביב שיש הרבה מאוד שינויים, אז כמעט כל היום אתה עם עצם על הדופק רק. ולו בגלל הסיכוי שמישהו יבוא ויתקיל אותך באיזה שאלה במהלך היום. יש לך קצה קצהו של מושג ביחס ללימודים מחר בבוקר, דני? זו שאלת השאלות, לא דיברנו אני פה עם מטריית טיטניום כדי לא לעוף פה, אתה יודע איך זה. 32 בירושלים, בחיפה, הטמפרטורות הגיעו עד ל-35. כל יום נראה אחרת וזה הדבר, כמו מזג האוויר, זה הדבר הכי כיפי שיש בעבודה הזאת.